כשפתחתי את משרד החקירות אחרי שנזרקתי מהמשטרה, לא חשבתי שאני אעשה ארגזים. אולי רק רציתי להישאר קרוב לאפלה. התיק החדש הזה עושה אותי חולה ודופק לי את 4 תאים האחרונים שנשארו לי במוח. מה? פעם אתה מדבר לעצמך? יאללה, תכף 5 יוצאים למעקב. תגידי, יעל, מאמינה במנחוס? למה אתה שואל? שוב פעם אמרת על סוסים גיבנת? יש לי הרגשה שלא נתפוס את החילה הזה, עושה משהו מהצד. תסתכלי עליו. זה נראה כמו מישהו שמזיין מהצד? נראה כמו מישהו שאם הוא יפיל סבון בכלא שטה, הוא לא ישיג זיון. למי אכפת? אשתו שילמה לנו ויש לנו עוד 3 מעקבים לבצע עד שנבקש עוד כסף. את יודעת, אלברט איינשטיין אמר פעם? כוס אימא של אלברט איינשטיין, סבבה? כוס עם אימא שלו. תכף הבחור שלנו יוצא מהמשרד והוא לא יעקוב אחרי עצמו. חוץ מזה, יעשה לך טוב להתאוורר. תגיד, מה הקטע שלך שתשים סיגרה בפה בלי להדליק? 12 שנה כאן. קיבעון אוראלי אצלי נטו. חייב משהו בפה. אתה יודע, אתה צריך לחייך יותר. מה הכוונה? הכוונה שאתה משדר לעולם מרמרה. אני משדר לעולם מרמרה? ממש גרי ממטרה. נוטף שמחת חיים. גרי? שמי, הוא לא בוגד. כנראה לא חזר ישר הביתה אחרי העבודה. רגע, אתה קולט שהוא חושב שהוא קלט אותה? לא יודע. משהו לא מריח לי טוב. סליחה. מחדד, משהו בחקירה מריח לי לא טוב. הוא עושה משהו, פשוט לא יודע עדיין מה. רוטגורס אמר שהכל נתון לפרשנות ואין אמת אחת. רוטגורס? יעל, תקשיבי טוב, לא סטודנטית לפילוסופיה כבר. באת לעבוד איתי לתפוס זנאים ומדי פעם לייעץ לי באיזה חקירה, אוקיי? אז תעיפי את הטנגנס הזה מחוץ לאוטו שלי, תעשה לי טובה. אין לי ראש לזה. רוטגורס. מדהים כמה שאתה בור. תדעי שיהיה פרוסטטה. אוקיי? יעל, אין לי ראש לזה. חבל שזה לא תיק יותר פשוט כמו התיק של חזי מצקל. פה היא עושה את הפוינט גארד, פה היא בוגדת בחיים הסנטר והפאוור פורוורד. פאוור פורוורד, הסנטר והפוינט גארד תכף מצטרפים. צריך לו להכניס מצלמה לתוך החדר הרבה לפני שזה, ידענו שזה יהיה שם. אני מכיר את הבעלים של המקום. זה האיש של המגבות. לא יודע מה הוא קשור, אבל הוא נכנס לעניינים גם. לא נורא. וואו, אני לא ראיתי. מצטער אחרי זה. תמיר שם את החשבונית. כן, עכשיו אשתו בוגדת בו. ועוד עם קבוצת כדורסל שלמה מליגה לאומית. כן, ועם 3 שחקנים זרים, 1 מקונגו. מי היה מאמין? קבוצה עם תקציב, מסכן. מה זה? מה הולך? מה הסטטוס איתך? עשוי, גרוש. מה אתה שואל? אנשים זה משקולת, עבודות אותך למטה. תראו אותי, סוליסט, זה מה שבא לי. ציפור. מה אתה רוצה? מה באמת אתה רוצה? כאילו, מה הפואנטה? האמת שעקצתי קודם למישהו, זה שרון. אתה רוצה אותו? הוא עובד פעמיים ביום.
תקשיב, אני לא קונה לך שעון. תעוף מפוחד. לא דוגל בשיווק אגרסיבי, אדוני. תגיד, איך אפשר ככה להגיע למצב כזה? איך? כן. מכיר אותו. מי, ההומלס? כן, קוראים לו אורן. ההומלס? כן, טחון ברמות. כן. כן. ברחוב ההומלסים קוראים לו אורן בינארי. הוא היה איזשהו הייטקיסט שעשה אקזיט, יום אחד המוח שלו נהיה בוף, נהיה איזה פירה, מאז הוא גר ברחוב. כאילו, לא יודע, פיתח קוד אחד יותר מדי, לא יודע, נדפק לו הקופסה. מאז הוא מסתובב ברחובות, לא יודע. לכי תביני, הוא גם דפוק. כן, תכלס מה אכפת לו? לא משלם ארנונה. כן, תכלס. בוא נניע, אני רואה שהוא בא זה. שוב חזר הביתה, אתה רואה? מבחינתי אנחנו נשארים פה עד 12 בלילה, עוד שיצא לנו עשן מהתחת. טוב, הוא במיטה ישן. צריך לשים סל. יאללה, בוא נראה. צריך לחשוב אסטרטגית איתו, לא יודע, אולי נדחוף לו האזנה או משהו. זה פשוט מוזר מדי. אולי הוא לא באמת בוגד בה. אולי גם אין לי דחורים מהישיבה באוטו, אבל ימים יגידו. יאללה, תני גז, שימי אותי בבית.